I'm gonna go get some more.
לצלם את הכיסויים. צילמתי את הכיסויים. זה, זה אני שמחה. שקניתי בדולר. רגע, אבל מה נפלת שם? וואו, מוכרים פרוסטטות? מה? כן. אני? איזה מגניב. הייתי מרכיב עם אבא שלי. היה לי דינוזאור אחד. מכנסי קסם זה לא מה שראינו באינטרנט שאפשר לעשות את זה במלא צורות שונות? יש לך פה פלקה? אוקיי? גברים לא קונים בתים, מכוניות וכולי כי הם אוהבים אותם. למה אתה לא יודע? תפסיק את זה משחק. זה משחק. הנה, זה משחק. זה משהו לך פה Game of Thrones. חצי שעה, שעה. זה משחקי הכס. דופים, זה רץ. זה יותר... יש לי... נראה לי שהצולדת... זה הגעה. וואי. מצלמים אותך? כן. אבל את מצלמת אחרים. נכון. בדיוק. צבוע, לא? כן. מה? לא נראית לי שחורה משהו. זהו, צילה. מה? אף אם זה קודש זה יותר כזה... אבל את חייבת לחתום את השם שלך מלמטה. אבל זה יהרוס את זה.